הלו. קיצי קיצי? דנה? דנה הייתה האהבה הראשונה שלי. ימים שלמים דיברנו בטלפון. דיברנו על דיסקו ועל הבני בי, על נעלי פלטפורמה, על מי יותר חזק, האחים ונריקו או סטיב אוסטין. דיברנו ודיברנו ודיברנו עד שבסוף אותו קיץ, אבא של דנה קיבל את חשבון הטלפון. מאז לא שמעתי ממנו. וואו, דנה. קיצי, אני חייבת לספר לך משהו. אל תגידי לי, יש לך טלפון ביתי של 012 ואנחנו יכולים לדבר כמה שאנחנו רוצים. גם מצטרפים לטלפון הביתי של 012 סמייל ומדברים בלי הגבלה, בלי הגבלה, רק ב9 שקלים לחודש לשלושה חודשים ללא התחייבות. כוכבית 2012 012 סמייל. סתם, כי בא לי לדבר.